בעיות רצפת האגן יכולות להתחלק למספר סוגים, בעיות של סוגרים של השתן של השופחה ובעיות סוגרים של החלחולת. יש בעיות של תמיכה ברצפת האגן, שזה יכול להתבטא בצניחה של הרחם של השלפוחית או קירות הנרתיק, ובעיות תפקודיות אחרות של מערכת השתן התחתונה ומערכת העיכול התחתונה. הסיבות לבעיות רצפת האגן הן רבות ומורכבות. הרבה מהבעיות האלה מתחילות לאחר תהליך הלידות. בנוסף, ישנם מרכיבים גנטיים, ישנם מרכיבים של מחלות רקע, כמו אלרגיה, כמו נושא של השמנת יתר, שיעול כרוני, עצירות. כל הדברים האלה בעצם משפיעים על רצפת האגן בצורה ישירה או בצורה עקיפה. התסמינים יכולים להיות אי שליטה בשתן, שיכולה להיות אי שליטה במאמץ, או אי שליטה בשתן מדחיפות. מעבר לדליפת שתן יכולה להיות בעיה של הצניחה, של התמיכה ברצפת האגן, ואז התלונות השכיחות ביותר זה תחושה של גוש, של איזשהו בלט נרתיקי. רקמת הנרתיק יכולה להיפגע, ובמקרים מסוימים יכולה להיפצע, ויכולים להיות סיבוכים מאוד חמורים מזה. טיפול בלייזר נרתיקי נכנס לשימוש ממש בשנתיים-שלוש האחרונות. עקרון הטיפול בלייזר נרתיקי הוא בעצם התאמה של מערכת לייזר שמותאמת להעביר אנרגיית לייזר לנרתיק בצורה כזאת שהעברת האנרגיה היא מינימלית. האנרגיה בעצם משפיעה בעיקר על פני השטח, והעברת האנרגיה הזאת גורמת לחידוש הרקמה הנרתיקית. הטיפול הזה הוא כמובן לא טיפול ניתוחי, הוא טיפול שנעשה ללא כל הרדמה, הוא טיפול מרפאתי. האישה מגיעה, עושה טיפול וממשיכה בשגרת חיה הרגילה לאחר הטיפול. החיסרון בהשוואה לניתוח, שהאפקט לא מושג באופן מיידי, כיוון שהשינוי הוא שינוי ביולוגי, לכן צריך שהרקמה תתחדש. הפרוטוקול הטיפולי הוא בדרך כלל שלושה טיפולים בהפרש של חודש, ואז אנחנו מתחילים לראות את האפקט שנמשך על פני תקופה. דיווחים עד היום מדברים על שיעורי הצלחה שנעים סביב ה-70-80% בטיפולי הלייזר השונים, עם יכולת לשמר את זה לאורך השנים עם טיפול של תמיכה. אחת הבעיות השכיחות זה נשים בגיל מעבר, שבהם חסר ההורמונים שנוצר באופן טבעי משפיע בצורה משמעותית על התפקוד הנרתיקי. הנרתיק נעשה פחות לח, הוא יותר יבש, זה גורם לעקצוץ, והטיפול בלייזר הוא מאוד יעיל לדברים האלה. ולכן האופציה של הטיפול בלייזר, שנותן את האפקט שהוא דומה מאוד לטיפול הורמונלי, ללא שום טיפול למעשה תרופתי או ללא טיפול הורמונלי, אלטרנטיבה מצוינת שמתחילה להיות יותר ויותר נפוצה בעולם.